בכל יום אנחנו מארחים כאן מומחה אחר שייתן לנו הסברים וגם יענה כמיטב יכולתו על השאלות שלכם. והיום אנחנו נשוחח על בדיקות זרע עם דוקטור שי שפי, מומחה לאורולוגיה ואנדרולוגיה. שלום לך. שלום לך, נת. באיזה מקרים בכלל כדאי לבצע בדיקת זרע? בכל מקרה שיש בעיה להשיג הריון, והבעיה להשיג הריון היא בעיה של זוג, של אישה ושל גבר, כדאי לבצע ברור, כאשר הברור הוא ברור של שני בני הזוג. במסגרת הברור כדאי לבצע את בדיקת הזרע. הספרות מדברת על שנה של חוסר הצלחה בהשגת הריון, במקרים רבים אפשר להתחיל גם כן לפני זה. אוקיי, אז כשהאישה מתחילה לעבור בדיקות, כדאי שבו זמנית גם הגבר יעבור בדיקות ולא להמתין עם זה. נכון מאוד. זאת היא ההמלצה למעשה כבר שנים רבות של ארגוני הפוריות בעולם כולו. הבירור צריך להיות זוגי ובמקביל. ועד כמה בדיקת הזרע הזאת נותנת לנו תמונה מדויקת לגבי פוריות הגבר? חשוב להבין שבאמת בדיקת הזרע היא איזושהי כלי ביניים, מתווך להערכת פוריות הגבר. זה לא כלי ישיר, ומכאן גם כן המגרעות שלה. זאת אומרת שלא בכל המקרים היא תיתן את התמונה המדויקת, וחשוב להבין גם כן שהבדיקה היא רק חלק מהבירור האנדרולוגי כולו. זה אולי רק שלב ראשוני בבדיקה? אכן כך, זה אחד מהשלבים הראשונים, זה נחשב ונקרא באמת לאבן הפינה של הבירור האנדרולוגי, אבל זה לא הדבר היחידי, ולהסתכל על גבר דרך בדיקת זרע זה חלון צר מדי. אוקיי, אז כדאי שזה יהיה ברור באמת לכל אלה שנכנסים לפאניקה, שזה באמת רק שלב ראשון, וזה עדיין לא אומר כלום, אבל זה יכול לתת איזשהו מדד ראשוני. אכן כך. ואיזה אלמנטים נבדקים בבדיקה הזאת? בבדיקת הזרע הקונבנציונלית נבדקים מספר פרמטרים, שביניהם מציין את החמישה החשובים יותר, זה קודם כל נפח הזרע, דבר שני ה-pH שלו, רמת החומציות, דבר שלישי זה ריכוז תאי הזרע שנמדד בדרך כלל במיליונים ל-cc, אחרי זה התנועתיות של הזרע, בסוף המורפולוגיה או מה שנקרא הצורה של תאי הזרע. ואם נניח שיש לנו בבדיקה ערכים לא תקינים, איזה טיפולים אפשריים במקרה הזה? גם זה חשוב להבין שאנחנו מטפלים למעשה בגבר, לא בבדיקת הזרע שלו. לכן חשוב להשלים את הבירור האנדרולוגי ולנסות להבין מה גרם לממצאים הלא תקינים בבדיקת הזרע. כי כמו שאמרת מקודם, הבדיקה הזאת היא רק ראשונית, היא עוד לא נותנת לנו תמונה מלאה. אז צריך להמשיך את הבדיקות ואז מחליטים על טיפול. אכן כך. והטיפולים נעים בין שינויים בתזונה, באורח החיים אכן, תהליך ייצור הזרע הוא אחד התהליכים הכי מורכבים בגוף, אולי המורכב ביותר שבהם, ולכן כל דבר שגורם לבריאות של הגוף, החל מהרגלים, עבור בתזונה, מפגעים סביבתיים ומחלות מסוימות עלולות לפגוע בתהליך ייצור הזרע. אוקיי. אנחנו הזמנו את הצופים שלנו להפנות אליך שאלות. שואל משה מתל אביב, בדיקת הזרע שלי לא תקינה, האם זה אומר שאני יקר? הוא קפץ כבר? זאת היא באמת קפיצה מאוד, מאוד גדולה. כעיקרון, עם הרפואה של זמננו, המושג עקר קיבל למעשה משמעות חדשה והוא כמעט רוקן מתוכן. גם באמצעי הטיפול שעומדים לרשות האנדרולוג וגם אמצעים כדי לעקוף את הבעיות האלה על ידי הפריה חוץ גופית וטיפולי הפריה מתקדמים, נדיר מאוד למצוא היום גברים שהם למעשה עקרים, שהם לא יכולים להוליד צאצאים ביולוגיים. אוקיי. יהודה מאשקלון שואל, אשתי ואני לא מצליחים להשיג הריון מזה 1.5 שנה. בדיקות הזרע שלי בערכים נמוכים, הומלץ לנו ללכת להפריה חוץ גופית. האם יש משהו שאפשר לעשות קודם לכן? השאלה הזאת היא מדגימה באמת לבתים שאנחנו נתקלים בהם ברפואת הפריון. קיימות למעשה שתי גישות עיקריות בפוריות הגבר. הראשונה מהם זה ללכת ולנסות ולמצוא את הגורמים שהובילו לבעיה ולנסות לתקן אותם. והגישה השנייה אומרת, בוא נעזוב את זה, נשאיר את הגבר עם אותם פרמטרים שיש לו, וננסה לעקוף את זה על ידי טיפולי פריון מתקדמים. מומלץ בכל מקרה
לנסות ולראות מה הבעיה אצל הגבר. לפעמים אפשר לתקן אותה בלי להכביד על בת הזוג שלו. לפעמים, אם לא מבררים, מפספסים משהו שהוא לא רק היה בר טיפול, אלא שעלול היה להיות בעל השלכה משמעותית לבריאות של הגבר. אוקיי. אגב, אני חייבת לשאול אותך שאלה שעלתה פה על הסט מקודם בהפסקה. רכיבה על אופניים יכולה לפגוע בפוריות הגבר? אכן יכולה להיות לה משמעות בהקשר הזה, כאשר חבטות חוזרות של מושב האופניים, שנמצא מתחת לאזור של ההרמונית, יכול לגרום לדלקת לא זיהומית שם, וכתוצאה ריבוי של תאי דם שיראו בבדיקת הזרע, שתאי הדם הלבנים האלה, הם אכן יכולים להפריע לתנועתיות של תאי הזרע. אז כדאי שכל רוכבי האופניים יהיו מודעים לזה וינסו למצוא איזה פתרונות טכנולוגיים לישיבה נכונה. אני מאוד מודה לך. אתה תמשיך לענות במשך היום על שאלות שהצופים שלנו שולחים לאתר בננה 10, ואתם ממש מוזמנים להמשיך ולהפנות שאלות בדיוק על הנושא שדיברנו עליו עכשיו. הכתובת מופיעה כעת על המסך.